האדמה היא מרכיב חשוב בחיי. שבילי הים זה בית. שבילי הים זה המקום שנתן לי את כל זה. אני לוקחת חומר גלם, חתיכת עץ שהיא כלום, ומתחילה בעצם להפיח בחיים. התחלנו כמו האדם הקדמון, ממש מתוך תשוקה לבנות דברים בעצמנו. חקלאי זה לא מתחיל בזה שאתה בא בבוקר והולך אחרי הצהריים הביתה, זה ממשיך איתך כל היום 24 שעות. שייפר, למי שלא מכיר, זה מישהו שמסוגל להגשים חלומות. אני חולם על גלשנים, אני חולם על עיצובים, אני חולם על איך גלשנים יעבדו במים. תראה איזה חסה. הנה, זאתי החסה. רגע, בוא נצלם את זה גם, זה יפה. מדהים, אה? וואו, צילום זה אמת. זה גם פנטזיה. היה לי חשוב ללכת עם רמי, להכיר אותו, לראות את המלאכה שלו, כדי שאני אוכל להוציא את הפורטרט הכי טוב שיש. איור זה לתת עוד משמעות למשהו, משמעות שלא תמיד אפשר לבטא במילים. לא נותרו עוד הרבה דברים שהם handmade כמו לייצר גלשן בידיים. היה לי חשוב לצלול לעולמו של חני, איש ים, אמיתי. איך קוראים לכלי הזה שאתם לוקחים שם? כליבה. אני במאית, עורכת תוכן ויוצרת למדיה הדיגיטלית. בעצם העובדה שהגעתי לצלם אותם עם סמארטפון, עם מכשיר כזה קטן, אפשר להם להיפתח, להעביר את מה שהם עושים ואת מי שהם באופן הכי טוב שיכול להיות. עמי, בוא, אתה חייב לראות. הוא פשוט בא, הוציא את הטלפון, צילם כמה תמונות, וכשהוא הראה לי אותם, לא אמנתי. אני רואה את החסה כל בוקר ואף פעם לא ראיתי אותה בזווית הזאת. אני וטל מגיעים משני עולמות שונים קצת. אני מאוד קראפטמן והיא מאוד דיגיטלית. כששתי העולמות האלה נפגשו, זה פשוט יצר הרמוניה מדהימה. הצבעים יצאו מטורף. לראות את טל מהירת עם הטלפון, זה פתח לי עולם חדש. זה כלי שאני בהחלט אשתמש בו בעתיד. היום כלי כזה הוא מאסט, בטח לעסקים קטנים. כל פעולה שאנחנו עושים כאן בסטודיו יכול להיות לה ערך הרבה יותר גדול אם אנשים אחרים נחשפים אליו. אדיר. וואו. החסה יפה או תמונה יפה? תמונה יפה, החסה תמיד הייתה יפה. הוא הבין את המצלמה, הבין את האיכויות שלה, הבין את הטלפון, ובסוף הוא צילם לבד.